אחד התקשר אליי מישהו דרך הוואטסאפ ובוכה, ובכינו ביחד, ואמרתי חכה רגע, זה לא הגיוני שאני עם האנשים בגרמניה יבכה דרך הוואטסאפ, שאנחנו נתאבל דרך הוואטסאפ. ואז אמרתי, בסדר, אנחנו נצא, אנחנו נשב בגרמניה, נשב שבעה באיזשהו מקום, שבגרמניה זה לא מוכר, זה חדש להם לגמרי. התמונות האלה באמת יוצאו דופן. זו שבעה לחייל שנפל בעזה, שמתרחשת בתוך כנסייה קטנה בכפר גרמני נידח, ליד בון. Das ist ein ganz tolles Foto. Das ist ein Modiin. Da wird er von seiner Einheit ausgezeichnet als der Beste nach der Ausbildung im Militär. Und da sieht man, dass er tapferer Soldat. Er hat immer vorne angepackt. Er hat nie sich gescheut, Schweres zu tragen, was zu machen. מה שברור למנחמים בישראל, פה צריך להסביר ולחדד. Da steht jetzt, was steht da drauf? Wo der Bayer und seine Erkennungsnummer, nehme ich mal an. Ja, okay. Das ist sein Name und seine Erkennungsnummer. Und das tragen sie alle eigentlich ganz stolz, immer im Militär auf ihrem Hals. Nelly und Gideon Bayer, הוריו של אוריה, זכרו לברכה, הם נוצרים משיחיים, כאלו שלא היו אמורים לשבת שבעה. אבל כאן בגרמניה זו כבר השבעה השנייה שלהם, הפעם לצד חברי קהילה ובני משפחה. Ja, sehr liebevoll. Einfach nur, eigentlich gibt's für ihn keine Worte. Er war echt einfach nur zum Knuddeln. Liebevoll und freundlich und הרבה מגיעים פה באמת שבורים, לא מבינים. עד היום כל הנושא של ישראל היה רחוק מהם. יש הרבה שאלות שזה נותן להם הרבה חומר למחשבה. האם זה היה בסדר מה שהוא עשה או לא? כל אחד שואל את עצמו, אני הייתי מוכן? לא, חכה רגע, לא, אני לא. אבל, ואנחנו מגיעים לנקודה, עד לאיזה נקודה אתה מוכן ללכת? עם האהבה שלך לעם ישראל, עם האהבה שלך לאלוהי ישראל. יוחנן בייר, זה השם שלי. בן כמה יוחנן? רק 83. עד 120. לא, אחד למאה ב-19, אחד בשביל מס הכנסה. ליוחנן בייר, הסבא של אוריה, זכרו לברכה, לא היה כל קשר ליהודים או לישראל. אבל הסיפור שלו הוא בעצם הסיפור של המלחמה ההיא, שלא נגמרה במאי 1945. יש לי התמונה עוד בראש. אני עמדתי על יד הכביש ועברנו מסעית, הרבה מסעיות, עם אנשים, עם בגדים, עם פסים. יוחנן היה חלק מקהילה גרמנית שהאמינה בתנ״ך וגם בברית החדשה. הם חשו חובה לכפר על פשעי הנאצים, כל אחד בדרכו. ויוחנן היה בין אלו שפשוט הגיעו. דיברתי עם אנשים מי היה בשואה. שמענו מה הם עברו, איזה סבל ואיזה זה, ואמרתי, לעזור לאנשים האלה, יש גרמנים אחרים גם, והגרמנים הם אוהב את הארץ ואוהב את האנשים כאלה, וזה היה דרך. לפני 60 שנים הוא הגיע לישראל, והיה בין מקימי כפר תקווה לבעלי צרכים מיוחדים, הקים בית הבראה בשווי ציון, ובשנות ה-80 המשפחה עברה למעלות והקימה את בית אליעזר, מוסד סיעודי לניצולי שואה. Bin ich nun Vater, wo ist meine Ehre, spricht der Herr. Aus Philipper 2, Vers 11. Alle Zungen sollen bekennen, dass Jesus Christus der Herr ist, zur Ehre Gottes des Vaters. Beten.
בתור ילד אתה כן מתחיל לשאול למה אני בתור גרמני נמצא פה, שזה היה ברור כי אני גדלתי בבית הבראה לניצולי שואה בשבי ציון. אז אתה כל היום עקרונית עם ניצולי שואה בחצר, כל החברים היו אצלי בחצר כי זה חצר גדולה, ושיחקנו. ושיחקנו בין הניצולי שואה וידענו בדיוק מה ההורים עושים ולמה הם פה. המוסד מטפל בכמה עשרות ניצולי שואה, המימון כולו מתרומות. וכוח האדם הוא מתנדבות גרמניות שמגיעות לכאן לפחות לשנה. נלי הייתה אחת מהן. באתי פה באמת עם חסד, עם פסוקים מתהילים וברית החדשה, שבאמת הבנתי שזה מקום שלי. מה ידעת על ישראל לפני שבאת? כמעט כלום. רק מה שכתוב בתנ"ך וברית חדשה. נלי וגדעון התחתנו, התגוררו במעלות ונולדו להם 5 ילדים. אלו גדלו בגנים ובבתי ספר ממלכתיים בדיוק כמו כולם. בגיל 18 הם לא היו חייבים, אבל המשיכו ללא דילמה. כל החברים שלהם הלכו לצבא, למה הם לא? ואני חושב שזה גם חשוב. אם אנחנו אומרים, אנחנו אוהב את עם ישראל, אז אנחנו צריכים ללכת עם כל הדרך. למשל, נכד אחד הוא טייס, מה אני אומר? לא חלמתי דבר כזה. אני בדקתי. כמה אל שלום וכמה אדוני צבאות. ומה אתם חושבים? אל שלום רק אולי 3-4 פעמים. אדוני צבאות, 300 פלוס. זה אומר שצריך ללכת לצבא? כן. כי אלוהים רוצה? כן. האחיות הגדולות שרתו בפלוגת חילוץ והצלה. צוריאל הלך ליחידה הרב-ממדית, ואוריה ביקש גם הוא להתגייס לקרבי. יודעת מה זה מגלן, נלי? הסבירו לי. מה אמרו? לאט לאט. אני איפה שטולט וזאטמן. הייתי גאה. שבדיוק הוא קיבל את זה, בגלל הוא אמר מתי אמרו שהוא במגלן, הוא כמה ימים לא מאמין שבאמת. אני כל השנים, עד שצור התגייס, נמדתי אלוהים, אלוהים, וואו, וואו, רחמים. זה היה באמת כל הזמן תפילות ובפנים. ומתי צורי עכשיו, אחרי 4 שנים, השתחרר, אני בפנים עמדתי. אלוהים, תודה, תודה. לא פגע לצורי על משהו, לא חשבתי על אוריה. דניאל, בוא יש אוריה. כשהמלחמה פרצה, לנלי וגדעון היו 4 חיילים בצהל, 3 מהם בעזה. ב-14 לחודש דצמבר, במהלך קרב בחאן יונס, אוריה נפצע באורח אנוש מקליע. קשור אליי, כאילו מהצבא, ואז באו לקחת אותנו ולקחו אותנו כאילו לסורוקה. היה רופא שהסביר לנו את החומרה של הפציעה. הבנת? כן. ילד שלנו, אפס... סריטה? אפס סריטה. נקי, יפה. רק את התחפושת. וקצת דם ראיתי בראש, בגלל זה יצא. גוף, הכל שלם. זה היה אוריה שלי, רק שהוא לא דיבר איתי. 4 ימים שאלוהים נתן לנו להיות בבית חולים על הגוף, עם הגוף של אוריה, שמה כולם בוכים ביחד. כולם נותנים אחד לשני תקווה, מחבקים, בוכים ביחד, אבל גם שמחים. שם אני למדתי, כל פעם אם מישהו דתי הלך לבית כנסת, הוא אמר, איך קוראים לך? אוקיי, אוריה בן נלי. וכל פעם רקחו את השם שלי, אוריה בן נלי. זה למדתי שמה. שבאמת ככה,
ברחמים, בתקווה, באמונה. זה היה מאמן. זה 4 ימים קיבלתי שם באמת שיעור לכל החיים. היום הובא למנוחות גם רב סמל אוריה בייר ממעלות תרשיחא, לוחם ביחידת מגלן בחטיבת הקומנדו, שמת מפצעיו לאחר שנפצע קשה בקרב בדרום רצועת עזה. כל הבתי ספר בעיר סגרו מוקדם יותר, הוציאו את כולם עם דגלים, גם את הישיבת הסדר, גם את האולפנה, ועשו טור כאילו ארוך עם דגלים, ובעלנו פה חיבוק גדול, חם ואוהב, מכל הציבור במעלות, ממדינת ישראל, מעם ישראל. לנשמת הנהגת מצווה ההגנה לישראל, רב סמל אוריה בן גדעון ונלי, למשפחת בייר. עכשיו, כמעט 80 שנים אחרי השואה שהביאה את משפחת בייר לכאן, הם שילמו את המחיר הקשה מכל והפכו באופן רשמי לחלק בלתי נפרד מאיתנו, הישראלים. תראי, נלי, את כועסת על מישהו? על משהו? לא, לא. אף דקה, אף שנייה. בגלל ילדים היו באמת ציוניסטים. והם עשו הכל בשמחה, בגאווה. ואנחנו הורים אמרנו כן לזה, ולא. אני גם לא שואלת למה. הצטערת פעם שבאת לישראל? לא. אף פעם. אף פעם. המחיר של ישראל כבד. אנחנו לא משהו אחר. אם אני אוהב ישראל, אני נשאר פה. תראה, להגיד, אני אוהב ישראל, ואם יש מלחמה, אני בורח, זה לא אהבה. אהבה, אמת, זה אם אני הולך כל הדרך עם ישראל. אם זה קשה או לא קשה.